משנת 2004 קיבלתי את המודעות שיש בי כוחות ריפוי, שבהם עזרתי רבבות אנשים מאז עד היום במגוון של מחלות. אני רואה בזה כשליחות, לעזור לאנשים, לרפות ולהטיב עם האנשים בכל מיני דרכים, אם זה בשיחות או באנרגיה. ככה אני עוזר לאנשים כבר הרבה זמן. אני את הכוחות שלי קיבלתי, אני יודע שרק אני יכול לדעת שקיבלתי את זה מבורא עולם, ואני הכלי שמעביר קמצוץ של הכוחות של בורא עולם כדי להפיץ את כוחות הריפוי, את הניסים דרכי. זה עושה לי טוב כשאני עוזר לאנשים, אני מקבל מזה סיפוק מאוד מאוד מסופק. זה עושה לי טוב לעזור לאנשים, וכשאני עושה, אני רואה בזה כעבודה של עבודת השם. זה, אני מרגיש שיש בזה ייעוד שעדיין אני בעצמי לא יודע לאן זה יכול להוביל גם. כיום אני חי כבן אדם רגיל, אבל יש בי את התכונה הזאת שקיבלתי באמצע החיים, ככה בשנת 2004, קיבלתי את הזכות לעזור לאנשים ואני רוצה להמשיך לעזור לאנשים וטוב לי עם זה. תודה רבה. שלום, שמי אלי. מעל שבועיים אני סובל מסחרחורות חזקות. רופאים שבדקו אותי לא גילו מה היה לי. שלחו אותי לכל מיני טיפולים שלא עזרו. עד שחבר המליץ לי על ניסים, הגעתי אליו בלי תקווה גדולה, אבל זו הייתה תקווה האחרונה שלי, להיפטר מסחרחורות, מהדקירות, מהחולשה. הוא בדק אותי, הדיאגנוסטיקה שלו הייתה מעל 100%. בטיפול שאני לא יודע אם רופא אחר היה יודע מה זה. טיפול אחד הכל עבר, חזרתי לעצמי, התחזקתי, לא חולשות, לא סחרחורות, וכל זה בטיפול אחד. 10. שמי קוקשווילי שמעון, אני רוצה להעיד על ניסים לוי בתור ניסים המרפא. אני רוצה לספר על סיפור שהיה לי. כיום אני בן 30. מאז שאני הייתי בצבא, אחת לשנה, זה קרה לי מספר פעמים, הייתי חווה ממש כמו לחצים בחזה, שבעקבות הלחצים האלה
פינו אותי בניידת טיפול נמרץ למיון, ועד היום לא ידעו בדיוק איך להבחן את זה. עכשיו, אני הייתי עובד עם ניסים, הייתי עובד עם ניסים הייתי עובד בעיתון, והייתי מכיר את ניסים בתור שהוא מפרסם אצלי בתור בעל מוסך. ומה הייתי אצלו במוסך, הייתי סקפטי. הוא היה מספר לי, אני עוזר לאנשים ושמעתי דברים. והייתי גם צעיר, נער, הייתי מתלוצץ, הייתי אומר איך אתה מרפא, מוסכניק מרפא, והייתי סקפטי כמו כולם, וכמו שאתם גם רואים ושומעים את זה, גם אתם בטח סקפטי. במקרה רצה יד הגורל מאלוהים כנראה, שהייתי אצל ניסים, ובדיוק התחלתי לחוות את הלחצים בחזה, והתחלתי להרגיש מאוד רע. וזה היה בדיוק גם בסמוך לפני, איזה חודש לפני שזה קרה לי המקרה עוד פעם שוב שהיה לי לחצים בחזה, והייתי בטיפול נמרץ, ושוב אחרי יום שוחררתי בלי שום איזה ממצא שמצאו. ופתאום הייתי אצלו במוסך בתפקיד, וזה לקשר לפרסום בעבודה, ופתאום אני התחלתי להרגיש רע. עכשיו אני אומר לניסים, אני מרגיש רע, יש לי לחצים, הוא חושב שאני מסתלבט עליו וצוחק, והוא עושה לי תעלה למעלה רגע למשרד, ואני תכף בא. עליתי למשרד, ממש הייתי הרגשתי מאוד רע, שכבתי, הייתי שרוע על הכיסא, והתחלתי להרגיש ממש לא טוב. וניסים בא, והוא הניח את הידיים קרוב לחזה, ופתאום התחלתי להרגיש מעין זרם כזה, שהכאב פתאום כמו איזה מתועל בתור איזה זרם כזה, מהלב למרכז החזה, והולך ונמוך. ופתאום התחלתי להרגיש יותר טוב, אני הרגשתי כאילו, הכאב כאילו איכשהו עובר ומתפוגג. ומאז, אני לא סובל, זה כבר עבור מאז קרוב ל5 שנים, או לא טועה? 7 שנים, סליחה. ואני כבר מאז, מאותו מקרה של ניסים שטיפל בי, ומאז כבר לא היה לי, לא חוויתי שוב את הלחצים בחזה ולא כלום. אז ככה ככל מה שידוע לי, לפי מה שזה נוגע אליי, לי הוא כן עזר. ואני מאמין שהוא גם יכול לעזור גם לכם, אם תהיו רק תאמינו ולא להיות סקפטיים. ואני מקווה שיהיה לכם בסדר, בהצלחה. שלום, הגעתי לניסים לא בגלל שהייתה לי איזה מחלה חס וחלילה, אבל הגעתי בגלל שבחיים שלי התחילו המון בעיות, ואחרי כמה פגישות אני הרגשתי שאני מרגישה הרבה יותר טוב בנפש, וזה מאוד עוזר לי בכל הצדדים שאני עושה, בעבודה, בבית, במשפחה, ואני מאוד ממליצה לבוא למרפאה הזאת, ואתם לא תצטערו שעשיתם את הצעד הזה, זה מאוד עזר לי. שלום, אני דוד בן ישי, בן 50, תושב אשדוד 7 שנים. אני מכיר את ניסים כ5 שנים. הוא המוסכניק שלי, מטפל לי במכוניות, אנחנו נקשרנו קשרי ידידות. יש אפילו שאומרים שאנחנו אחים תאומים, אנחנו מאוד דומים. יש בינינו קשרי חברות. במקרה ניסים גילה לי את כוחותיו הטבעיים, הוא לבד ראה בעיות רפואיות שיש לבן שלי, והוא ידע בדיוק מה הבעיה, והוא דיבר איתי על אופן פעילות, מה לעשות בכל מיני דברים. הייתה תקופה שהמחלה נעלמה לגמרי,
בתקופות רעות הוא יודע לבד שהיא חזרה, בתקופות טובות הוא יודע לבד, אני לא מעדכן אותו, לא רואה את הילד. כנאי גם לגביי, הוא ראה גם את הבעיות עור שלי, ביקש ממני מה לעשות, זה עזר. לאחרונה אני מתעסק בנדל"ן, אני מתייעץ עם ניסים, עם הרבה עסקאות שלי. זה מדהים איך הוא צופה את העתיד ויודע כל עסקה מה יקרה איתה, אם היא תצא לפועל או לא תצא לפועל. ממש בימים האחרונים הייתי בתקופה קשה שאני עובד בצורה מאוד קשה ואין תוצאות. התייעצתי עם ניסים, אמר לי מה לעשות, הייתי אצלו ביום ראשון האחרון ואני מרגיש שאני לקראת תקופה טובה, הרבה דברים הולכים ומסתדרים ונסגרים. בסך הכל כדאי מאוד להתייעץ עם ניסים, בחור אמין, ישר, אפילו בעיות משפחתיות עם אשתי הוא צפה לבד בלי שאני אדבר איתו עליהם והכל יסתדר מאליו. זה ממש אפשר רק להתפעל מהכוחות שיש לו.